ושנה טובה. אנחנו מאוד שמחים שאתם פה איתנו. אני ליונל, אני caregiver בעברי, young giver. אה, היום אנחנו נסביר עוד קצת את המונח הזה, ובאמת אנחנו מאוד שמחים לפתוח את השנה הזאת ואת סדרת הוובינרים והקבוצות שלנו לכל מי שמצטרף אלינו, בין אם אתם איתנו או בין אם אתם רואות את זה בהקלטה. ערב טוב חגי, אה, שותפי, ואני אשמח שתציג את עצמך רגע. אהלן, ערב טוב. אז אני חגי מלמד. אני גם caregiver בעברי, young giver בעברי. אני עובד סוציאלי וגרונטולוג, מגיע מהעולמות של הזקנה. ושמח מאוד על מי שבחר להיות כאן. אז היום מצטרפת אלינו אישה שיש לנו, את עשית את השידך בינינו, אז את גם שדכנית, אבל יש לנו כבוד גדול שרחל כאן איתנו, רחל עדני, מנכ"לית הארגון הישראלי לבני משפחה מטפלים, caregivers, שעבורנו הוא בית והוא המקום שמלווה אותנו והמוסד והארגון שמוביל את הדרך. ורחל, אני רוצה להגיד לך שנה טובה, ולהזמין אותך רגע להציג את עצמך. ואת הסיפור שלך ואיך את הגעת לעולם הזה. שנה טובה. אני כבר תמיד אומרת שנה טובה יותר, שנה טובה ומנחמת, שנה טובה של שיקום. אז קודם כל שתהיה לנו באמת שנה טובה ושנה של בשורות טובות ברמה האישית וברמה הלאומית. אני רחל עדני, ותודה על ההזמנה. מאוד טבעי לי לשבת בין שניכם, חגי וליונל. אני מייסדת ומנכ"לית עמותת Caregivers ישראל, עמותה שנוסדה, שייסדתי לפני כעשור, ואם גם חגי וגם ליונל הציגו את עצמם כ-caregivers לשעבר וגם כ-young givers, אז גם אני נכנסתי לקטגוריה הזאת לפני מספר שנים, כשליוויתי את בעלי שחלה בסרטן והחלים. הייתי אז צעירה, ב-18-19 שנים, אימא לשלושה ילדים צעירים, עובדת ומנסה לתמרן בין כל המשימות וגם בין כל הפחדים וכל שלל הרגשות שעולים בזמן הזה, כשמישהו יקר לנו במשפחה מתמודד עם מחלה קשה, עם זקנה, עם מוגבלות. ולי לקח 6 שנים בדיוק, מהרגע שגידי חלה עד הרגע שהבנתי שאני caregiver, ומתוך זה נולדה העמותה. וחלק גדול ממה שאנחנו עושים, וגם עושים פה ביחד, גם היום ובכלל, הוא קודם כל לצמצם את מספר השנים האלה, שכשמישהו נכנס לתפקיד כ-caregiver או כבן משפחה, בת משפחה מטפלת, הוא יוכל לזהות את עצמו, יוכלו לזהות אותו, הוא יוכל להיעזר, להיכנס למעגל ולפתח מעגל תמיכה, ככה שיוכל לעזור לו להתמודד, כי ההשלכות הן מרובות. ברמה האישית אני אגיד אז אני נשואה, אני אימא ל3 ילדים היום בוגרים, סבתא לנכד. עבדתי בעברי בג'וינט ישראל הרבה מאוד שנים. אני מגיעה מהעולם של לימודי פסיכולוגיה, תרפיות באמנות, ייעוץ ארגוני, והפשן שלי הוא באמת לקדם את הנושא של בני משפחה מטפלים ברמה המדינית-לאומית וברמה האישית, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אני מאוד שמחה על הוובינר הזה, ואני מאוד מאוד מאמינה במה שחגי וליונל ככה מתכננים גם לעשות, כי ההתמודדויות של בני משפחה מטפלים צעירים, וצעירים זה מנעד, שזה טווח של גילאים, אבל ההתמודדויות הן התמודדויות חלקן שונות מהתמודדויות בגילאים אחרים, בגלל האתגרים של אותם גילאים, ולכן אני חושבת שהתעמקות וממש הסתכלות על הצרכים ועל המענים המתאימים לגילאים האלה הם מאוד חשובים. אז רחל, את באמת ציינת שהמסע הזה התחיל אי שם לפני 18-19 שנה עבורך. את זוכרת איך הוא התחיל? אני חושבת שאין מי שלא זוכר את היום של זה. בסיפור של מחלה קשה יש רגע,
במסע של בני משפחה מטפלים, אני אומרת שיש את הרגע ההתחלתי, שזה הרגע ששינה את הכל. אז ברגע הזה זה רגע של הבחנה, רגע שיש הבחנה של סרטן, הבחנה של סרטן דרגה 4, מפושט, אגרסיבי, ככה משהו שנורא ברור מההתחלה, שזה משהו שמטלטל את החיים, עוד לפני שחושבים במודע, מנסים להדחיק אפילו את החששות ואת הפחדים, נורא ברור, כי יש אשפוז, כי יש תהליך של טיפולים, יש פרוטוקול, יש השלכות של כימו, יש השלכות של זוג הורים צעירים דאז שעוזבים את הבית, ביום אחד משאירים 3 ילדים עם סבא וסבתא ומתאשפזים ביחד, ממש מתאשפזים לאורך תקופה. אז הרגע היה נורא ברור. אומרים, ואז בתוך הכאוס הזה מנסים לראות איך מתכננים. אני כאשת ייעוץ ארגוני, החלטתי אז בזמנו שאני לוקחת את זה כפרויקט, ואני מנהלת פרויקט, שאני שמה לו מטרות, יעדים, אבני דרך, במנת תפקידים, ועובדת, עובדת בזה, עובדת בזה. ועובדת בזה, במקרה שלנו זה לקח כמעט 2 של לעבוד עד שהתחלנו לחזור לאיזושהי שגרה, ובמקביל לזה, עבודה, בית, משפחה, חדים שמנסים להדחיק, והכל נמצא שם. באמת את מדברת על התפקידים השונים והתפקיד שאת בחרת, זאת אומרת, שהתיישב עלייך. מיד אחרי זה הבנת גם שבעצם יש לו שם, וזה כאילו במקביל להיותך עובדת ואימא ובת, נכון. ואיך זה נראה, הרגע הזה, תראה, בצורה איך זה מאוד... נראה באותו רגע, ואיך זה נראה איך? לך בדיעבד. אז, כאילו, אז זה יותר בדיעבד, כי באותו רגע, באותה תקופה, זה נראה בדואינג מאוד מאוד ברור. יש לי פה משימת חיים של הצלה, אסור לי למצמץ, כי אם אני ממצמצת כנראה משהו נורא קורה. אני צריכה להיות אלרט כל הזמן כדי להיות, וכל הזמן גם יש מין הוכחות כאלה שטוב שאת אלרט, כי פתאום את רואה משהו בבדיקות שאולי הרופא לא ראה, פתאום את רואה משהו, את צריכה לראות עם הילדים, לראות בעין צופייה מקרוב רחוק שהילדים בסדר, מדברת עם המורה שלהם, מדברת עם הגננת, הקטנצ'יק שהיה בן 5, מנסה לראות איך את מתחזקת גם את ההורים שלך שעברו לגור אצלך בבית, את האנשים שמאוד רוצים לעזור, אבל לא תמיד יודעים גם איך לעזור, את מקום העבודה שלך שאומר לך, הנה אני נותן לך מה שאת רוצה, אבל בואי, תתפקדי גם, יש עבודה שצריך לעשות. בדיעבד ההסתכלות הייתה בדיעבד של ג'אגלינג מאוד מאוד שהוא כמעט בלתי אפשרי. ככה באנקדוטה אחת כזאת של אחרי שחזרתי לעבודה, היה איזה סמינר ככה, הרמת כוסית, אני חושבת לכבוד פסח, ועשו לנו איזושהי הפעלה, ואמרו תדמיינו שלכל אחד יש תיק, ומה הייתם רוצים שיהיה בתיק שלכם? זה היה לקראת השנה, זה היה או שנה חדשה או לקראת החגים, ואני זוכרת שאמרתי אני לא רוצה שיהיה לי תיק. אני לא רוצה תיק. כולם אמרו, אחת אמרה אני רוצה אודם, אחת אמרה אני אבנים שאספתי מהמדבר. אני לא יכולה, לא, הייתי בשחיקה כל כך גבוהה שאמרתי, שום דבר אני לא רוצה שיהיה עליי במסע הזה. בדיעבד יכולתי לנתח. אמרתי, עד 6 שנים שבהם לא ידעתי שיש לזה שם, וגם כשידעתי שיש לזה שם, זה כביכול מבחינתי היה מאוד מאוד במקרה. יכול להיות שהשם הזה, קרגיבר, הסתובב סביבי באיזשהו מקום, אני לא שמעתי אותו. הייתה לי איזושהי נקודת עיוורון. ביום שראיתי אותו היה 2 אחרי שהתפטרתי מהעבודה בשביל לחזור הביתה ולאסוף את השברים. זה אומר ש2 אחרי זה ישבתי מול יס דוקו וראיתי סרט על חולת סרטן שדיברה על הקרגיברס שלה. לא הכרתי את המושג, גיגלתי. קרגיברס
בו זיקוקי דינור, אמרתי, וואו, כל מה שכתוב שם, כל מה שכתוב שם עבר עליי, נחקר במחקרים, מטופל בעולם על ידי ממשלות, מדינות, ארגונים, עמותות וכולי. איך יכול להיות שכל השנים האלה אני לא ידעתי שיש לזה שם? נקודת העזרה הראשונה שלי, ההיעזרות או הרצון שלי להיעזר ולהתחיל לקרוא על הדברים קודם כל, היו מתוך זה שהבנתי שיש לי שם, שלשם הזה יש תפקיד, שהוא בעצם מסמל תפקיד, שלתפקיד הזה יש משמעות מאוד מאוד גדולה, גם על החלמתו של גידי, גם על התוצאות הטיפוליות, ולא בגלל שמישהו אמר, אלא בגלל שזה נחקר, ולצד זה הבנתי שהרבה מאוד מההשלכות של הדברים שעברתי, כמו זה שעזבתי את מקום העבודה, כמו תפקוד פיזי כזה או אחר, נחקרו שם, היו כתובים לי שם, בכל מקום. זה לא ממוחי הקודח, זה לא בגלל שאני אולי יותר מדי dedicated הייתי לתפקיד הזה, או שמשהו אצלי לא היה בסדר. לא, זה הפרופיל, זה הפרופיל. ומאותו רגע בעצם, הדרייב שלי היה לעשות עם זה משהו. אז קודם כל אמרתי, וואו, איזה יופי, זאת אני, זה מה שעבר עליי, זה קורה לעוד הרבה, צרת רבים נחמה טיפשים? לא, זה קורה, זה לא צרה, זה חלק מהחיים, זה לא מספיק מטופל, אני לא טיפלתי בזה, ולכן הדרייב שלי הוא לגרום לזה שכל מי שייכנס לתפקיד הזה, ייכנס לתפקיד הזה כשהוא או מזהה את עצמו, או מישהו מזהה אותו, ומושיט לו יד, או שהוא מושיט יד החוצה לעזרה. זה הסיפור הזה של לדעת גם להיעזר. אז זה אז, בגדול. אז באמת שואלים אותנו כאן, ואנחנו רגע נעשה את האישור קו הזה. מה זה caregiver? מי זה caregiver? מי יכול להיות caregiver? ולמי יש caregiver? כן? אז תראו, אז הדבר הראשון שראיתי זאת הגדרה, בסדר? הגדרה, והגדרה סטטוטורית של ממשלת אוסטרליה. הגדרה מאוד רחבה, ש-caregiver או carer, באנגלית הבריטית או אוסטרלית, הוא כל אדם שמטפל באדם קרוב אחר, שמתמודד עם מחלה, מוגבלות, או ירידה תפקודית עקב זקנה. מאוד רחב. כשיורדים לפרטים, אז שהירידה לפרטים היא לצורך מתן זכויות סטטוטוריות, הם בעצם הולכים לפי הגדרות יותר מדויקות. גם מתמודדי נפש שלי. כאילו, אנחנו מכניסים, אנחנו בעצם אימצנו את ההגדרה, באמת ההגדרה הכללית, גם האוסטרלית, הבינלאומית באופן כללי, הרחבה הזאת, שכל אחד שמטפל האדם המטופל יכול להיות חולה, יכול להיות אדם עם מוגבלות, יכול להיות מתמודד נפש, יכול להיות מתמודד פיזי. הכל נכנס שם. בישראל 1.5 מיליון בני משפחה מטפלים, לא מספר שלנו, מספר של הלמ"ס. קצת לפני הקורונה 1.2 מיליון, אנחנו מבינים שזה לפחות 1.5 מיליון, אחרי שעברנו את הקורונה, ולצערי עברנו את 7 באוקטובר, אז גם משפחות של פצועי צה"ל, גם מתמודדי נפש וגם פצועים פיזית וגם אזרחים, נכנסים לקטגוריה הזאת. באמת, ענה לך על השאלה, אלי. אז באמת, יש כאן את ה-caregivers, דיברת על המטופל, בואו נדבר רגע על המערכת יחסים הזאת. יש את המטופל, אני לא אמרתי, אני מלווה רוחני. כשאני הייתי בבית חולים, אחד הדברים שהובילו אותי, חוץ ממחלתה של אימא שלי הארוכה, וזה שהיא נפטרה, וככה בתוך השיח עם רחל והעיסוק בתחום, אני מבין שזה חוויה מעצבת חיים עבורי, כולל שנות הטיפול והאובדנים שם. אבל כשיש את המטופל, אז הוא באמת מטופל, כן? את השם הזה אנחנו לא משנים. כן? הוא מלווה, הוא מטופל, הוא מוחזק, רואים אותו, יש את האדם שבמרכז, ויש את המעגל הזה.
והמעגלים שמסביב, כן? הגדרת את הקרר, אני שומע הרבה מקרים של אנשים גם ברווקות מאוחרת או כזה, שהחברים הם מארג התמיכה המאוד מאוד קרוב. אז אנחנו רואים גם את זה ככה בדורות שמשתנים והכל, אבל תדברי נכון. איתנו קצת גם מהחוויה האישית שלך, גם הילדים, גם ההורים, היחס בין המטופל וה-caregivers שמסביב. כי ההגדרה שלנו היא כל אדם שיש לו מישהו או מישהי שאנחנו דואגים להם ואוהבים אותם והם מתמודדים עם משהו. וזה אני מעסיק אותם. אגיד שלפעמים גם לא אוהבים אותם, בסדר? לפעמים, ואז זה נוצר קושי אחר. תראה, היריעה פה היא מאוד מאוד מורכבת. נכון, את כי אנחנו צודקת. מדברים על יחסים. ויחסים יכולים להיות גם יחסים מאוד פרובלמטיים בזוגיות, ומחלה יכולה לפרק אותם. כי אני פתאום צריכה לדאוג למישהו שהיה לי קשה כשהוא היה בריא וזה. אז אצלנו, אני מודה, אצלנו זה מאוד מאוד חיבר. אבל יכולנו לראות גם בבית חולים מצבים של אנשים שלא הצליחו להתמודד, ושוב, צודק. השיפוטיות היא לא יוצאת מפי. כי זה החשש הגדול. כי הרבה פעמים אומרים, רגע, מה הוא חולה אז תעזבי אותו? או הוא חולה וככה את מתנהגת אליו? אז קודם כל צריך להבין במערכות יחסים, אז יש מערכות יחסים של זוגות, יש פעמים של טיפול בהורים מזדקנים, שגם שם עולים, אני אגע בזה באמת בקטנה, כי זה באמת שיח מאוד מאוד גדול. כי בתוך טיפול בהורים אז יש גם את היחסים ואת כל החשבונות עבר שעלולים להיות, או הם לטובה שלי עם הוריי, אבל יש גם את חשבונות העבר וההווה שלי עם אחיי. ועד כמה יש פה שוויון בטיפול בהורים. אני אגיד בסוגריים שאין שוויון בנטל, בשום מצב, אין שוויון בנטל גם בתוך משפחה, ולפעמים הציפיות הן מעוררות יותר פרובלמטיקה, כי יש ציפייה לשוויון וזה מעורר הרבה יותר כעסים. זאת אומרת שכמו במערכת יחסים שבה אנחנו בעצם ברגע שאחד מהצדדים הופך להיות מטופל, בעצם הנורמות או המחויבות שלנו או הסטנדרטים שלנו או התפקידים שלנו מתערערים לחלוטין. אם בעלי חולה או סיעודי, ואני צריכה לטפל בו, משהו בהבטחות הזוגיות שלנו מתחילת הדרך הן משתנות, ואני צריכה תוך כדי תנועה ותוך כדי ניהול עוד לראות איך זה קורה. ואם בטיפול בהורים אני לא רואה עין בעין, לא איך שההורים שלי רואים את הטיפול בהם, או איך שהאחים שלי רואים, אז אנחנו נמצאים בעצם במקום להפוך למערך תומך, אנחנו הופכים להיות למערך קונפליקטואלי, ואז זה משפיע בעצם גם על הטיפול, על המטופל, וגם על מערכות היחסים, וגם עליי כבת משפחה מטפלת. אז אפשר לשאול? כאילו, אני מנסה להבין את הסטטינג, זה שיח שלכם אלינו, או זה אז שיח משותף איתנו, אנחנו בוובינר החלק הזה. עם מה נצא מהשעה הזאת? כי לי זה חדש התחום הזה. אני אומנם מתעסק עם ריפוי בקהילה, איזשהו מיזם חברתי, ולכן עניין אותי. למשל, אני לא יודע, קרגיבר זה דבר שלומדים, זה מקצוע, יש בית ספר להכשרת קרגיברים, מה זה הדבר הזה? לא, אבל אולי נתת רעיון. קודם כל יש, קרגיבר הוא תפקיד בלתי פורמלי. הוא תפקיד בלתי פורמלי, נכון? הוא לא איזה בן משפחה מטפל, סלש קרגיבר, הוא תפקיד שאתה נכנס, שכל אחד מאיתנו פה שיושב, אני לא יודעת אם אתה קרגיבר, אבל הוא נכנס לתפקיד הזה כי מישהו שם נמצא ואתה אמור לדאוג לו, לטפל בו, הוא זקוק לך וכו'. שם הכניסה לתפקיד. בעולם, זה מה שהסברתי, ההגדרה היא הגדרה סטטוטורית, היא הגדרה חוקית. זה אומר שממשלת אוסטרליה קבעה, כמו שאמרתי, מי הוא קרגיבר, והיא נותנת לו זכויות של תמיכה, של הכרה ותמיכה, על בסיס זכויות שהמדינה נותנת
לאוכלוסייה כזאת גדולה, שמהווה בעצם, אתה יודע, שותפים לתחזוקה של מערכת הבריאות והרווחה. שבעצם רחל ניתן דוגמה פה מישראל. אלי, אני רק אגיד, אנחנו עכשיו בשלב של וובינר, ואז אנחנו נעבור גם לשאלות וגם לקבוצה פתוחה בהמשך. אבל אוקיי. כשאנחנו מדברים פה על ישראל, הדוגמה, יום מחלה מותר לקחת לקרוב משפחה מדרגה ראשונה. נכון? זה זכאות נכון. מתחום התעסוקה. אם כבר נגענו בתחום התעסוקה, אז בואי תציגי לנו רגע את וורקר. לא, אז אני אגיד, אם נתת דוגמה, אז בעצם במעבר, במעבר כזה טבעי או לא טבעי, אז רגע, אז בואי נעשה את המעבר הזה טבעי. אני רוצה לשאול אותך על הרגעים או המחשבות או מה שהוביל אותך, לקחת את הדבר הזה מהחיים הפרטיים האישיים שלך, מתוך ההבנה הזאת שרגע, בעצם יש לזה שם, ויש מקומות שיודעים על זה כן, דבר או שניים, לעשייה ציבורית. אז תספרי לנו קצת איך את התחלת ואיפה הדברים עומדים היום. כן. אז כמו שאמרתי, אני התפטרתי מהעבודה שלי אחרי 11 שנה, וחזרתי הביתה, ממש חזרתי הביתה לעשות לביתי. אה, אני הרגשתי שאני צריכה לאסוף שברים, דווקא מתוך ההחלמה, לייצר גם החלמה משפחתית בתוך הבית, גם לילדים, כי גם ילדים קטנים וצעירים יודעים לשמור על ההורים שלהם בתקופה כזאת של כאוס. ומתוך הרצון, כמו שאמרתי, לא לעשות שום דבר, לא לעשות משהו דווקא יצרני בתקופה, אחרי שהבנתי מה קורה בעולם, ואחרי שלמדתי מה קורה בעולם, בוא נגיד שזה היה חזק ממני. זאת אומרת, אמרתי, לא יכול להיות שאני אשאיר את זה ככה. לא יכול להיות שאנשים, שגם הגעתי שם למספר של מיליון, אז היה 1,200,000, אמרתי, לא יכול להיות ש1,200,000 ישראלים, הם בני משפחה מטפלים, אף אחד לא מזהה אותם, יש להם מינימום של זכויות, הם לא נתמכים, או אולי נתמכים, נעזרים, היו מעט קבוצות תמיכה, היו קבוצות תמיכה בזמנו לילדים להורים עם דמנציה, אבל הנושא בגדול לא דובר בצורה ממוסדת. אז מפה הדרך להקמת העמותה, אני אגיד מהירה, אבל היא לא מהירה, כל מי שהקים אי פעם עמותה יודע שזאת משימה. גם להקים עמותה וגם לשמור אותה פעילה ומשפיעה הרבה שנים, והמשימה שלנו הייתה לקדם הכרה ותמיכה, היא עד היום לקדם הכרה ותמיכה, שתהיה הגדרה מיהו בן משפחה מטפל בצורה סטטוטורית, לקדם מדיניות לבני משפחה מטפלים, ושבני משפחה מטפלים יקבלו תמיכה בכל מקום שבו הם נמצאים. עכשיו, באמת הדבר המאפיין המרכזי של בני משפחה מטפלים זה השקיפות. אני כן רוצה, אתם תדברו על זה אחר כך, אני כן ארצה למי שיושב פה רק רגע שיחשוב בעצמו, האם הוא קרא לעצמו אי פעם בן משפחה מטפל, האם הוא הבין, האם היא הבינה שהיא בת משפחה מטפלת, האם היא הבינה שהתפקיד שלה הוא כזה שחשוב להיעזר בו, חשוב לא לעשות אותו לבד, ומפה הקריאה שלנו, בעצם היציאה שלנו, של העמותה לעשייה. אז אנחנו פועלים, רק בשביל לתת בריף, בשלושה ערוצים מרכזיים. אנחנו פועלים בקידום מדיניות, יש לנו, הקמנו שדולה בכנסת, אנחנו מקדמים הצעות חוק, כתבנו ספר שנמצא כאן מאחוריי, שמדבר על מדיניות, על קידום מדיניות לבני משפחה מטפלים, כי עד שלא תהיה לזה הכרה מלמעלה, אנחנו עובדים גם הרבה מאוד מהשטח, אז אנחנו רוצים להפגיש את השטח עם הלמעלה. בעוד חודשיים יש לנו אירוע בבית הנשיא, ששם את הנושא על הבמה הזאת החשובה. זאת, המטרה היא באמת למסד את זה. הגדרה, הכרה, תמיכה. זה שם. זה לא שלא יהיה רצון טוב של מישהו כזה או אחר, אלא שמי בן הזוג שלו, אם אני הולכת אחורה, אני אומרת שכשאנחנו הגענו לבית חולים וגידי אובחן, באותה נשימה נולדה קרגיברית, היא רק לא ידעה שהיא נולדה. ואם באותה נשימה, או הרופא, או האוסית, או פסיכולוג מהמחלקה, או מזכירת המחלקה, או שבחוץ שיוצאים מהחדר של הרופא, יש רולאפ או חוברת שאומרת, בואי, גם את חשובה לנו, והיום זה קורה בלא מעט מקומות, גם את חשובה לנו, את מאוד חשובה לא רק לנו, את חשובה לתהליך הטיפולי, את שותפה שלנו לטיפול,
אז זאת המטרה של המיסוד. אז אחד זה מול הממשלה, שתיים זה בתוך מקומות עבודה. מתוך ההבנה שקרגיברים הם שקופים גם לעצמם וגם למערכת, ההסתכלות שלנו כדי להבין איפה הקונפליקט הזה בין טיפול לעוד אתגרי חיים הוא הכי משמעותי, רוב הקרגיברים הם בגילאי עבודה. הממוצע השנה שנבדק במחקר האחרון ירד ל-44. זה אומר שאחוז גבוה מבני 44, אחוז של 60% מבני 44, הם גם מטפלים, הם גם מטפלים במישהו. ואת הקונפליקט הזה, מי שנפגע מהקונפליקט הזה זה גם המטופל, גם בן המשפחה המטפל וגם מקום העבודה. ולכן מה שאנחנו עושים בשנים האחרונות זה נכנסים לעבודה עם מעסיקים. ההתחלה בגדול הייתה יחד עם ג'וינט אשל ונציבות שירות המדינה. היום בנציבות שירות המדינה לכל עובדי נציבות שירות המדינה, 90 ומשהו אלף, יש מדיניות שמגדירה, מכירה ומסייעת להם לתמרן בין העבודה לטיפול. דומה לזה גם משרתי הקבע בצה"ל, ומלפני שנה, אני רואה אלי שאתה רוצה לשאול משהו, אבל תכף אני אסיים. לא, לא, ראיתי בסוף, אמרתם בסוף, הכל טוב. כן, וגם מלפני שנה נכנסנו למגזר העסקי, ואנחנו עובדים במקומות עבודה משמעותיים, כמו שטראוס, קבוצת עזריאלי, בשותפות עם אסטרזניקה, MSD, חברות פארמה, כשהמטרה היא, עוד פעם, לא רק לתת פה הרצאה אחת או שתיים, לא. בוורקר, שזה המיזם, יש מדיניות שנכנסת לארגון, מזהה מי העובדים שהם קרגיברס, ממפה אותם ומסייעת להם בתוך מקום העבודה. וזה ווין, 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 את כל הווינים אפשר להגיד, זה ווין ווין סיטואשן, כי זה עוזר למקום העבודה, זה עוזר למטופל, וזה עוזר לעובד שהוא בן משפחה מטפל. והערוץ השלישי שלנו, יש לנו מרכז ייעוץ, שגם חגי היה חלק ממתנדביו, ובשלב יש לנו מתנדבות, יושבות בביתן ומלוות טלפונית לאורך זמן, כל משפחה שפונה אלינו, כל בן בת משפחה שפונים אלינו, גם פונקציונלית, גם רגשית, כדי לעזור, אחד, לתמרן, שתיים, בידע, שלפעמים אצלנו הוא נמצא אצלנו בידיים בתוך מאגרי המידע ולא צריך לחפש אותו ברשת, וגם לסייע במיצוי זכויות, והרבה פעמים גם ההקשבה הזאת שקורית במרכז הייעוץ עושה לאנשים את השינוי. כי אומרת להם, וואו, במסרים שאנחנו שומעים, זה פעם ראשונה שמישהו ממש הקשיב לסיפור שלי, ולא שאל רק על המטופל, או כשסיפר על המטופל, יכולתי לספר את מה שאני עושה. המטרה שלנו זה לתת בכל הרמות כלים לבני משפחה, כדי שיוכלו להתמודד, ולא יהיו לבד עם ההתמודדות. אז באמת החיבור עם הקו החם הוא אחד הדברים המרגשים, ואני יכול להעיד שאני מהעבודה כמלווה רוחני, הסתובבתי במחלקות, ופתאום הייתה לי תובנה שמאוד סייעה לי לבוא עם המוטיבציה ועם האמביציה להקים את מה שאנחנו עושים פה ביחד, ובאמת בהובלה שלך ובידיעה שיש מי ששם כדי לענות ולתת את המידע, כי הבנתי שעל כל מיטת מטופל יש במקרה הטוב לפחות קרגיבר אחד, ובמקרים נכון, רבים יותר, וכל אחד חווה את זה אחרת. נכון. אם דיברת על אהבה מקודם, זה מאוד הזכיר לי את החוויה שלי עם אימא שלי, שבאיזשהו רגע, וזה לקח זמן, הבנתי חלק מלהראות לאהבה זה לריב איתה. שאני בא לריב, אבל אני בא לריב בטוב, באוהב. כן. אה, בתוך המחלה שהייתה לה. ואני רוצה, ככה דיברת על הקו החם, ואז אנחנו נדבר קצת על young givers, על המהות של מה שאנחנו עושים כאן וההבדל, או החלק שלנו בתוך כל המערך הזה. אבל רגע נתייחס למחלות השונות, או ההתמודדויות השונות שקיימות, ואיפה את רואה את המערכת כמו זה, ובאמת איך הקו החם יודע לכוון, כן, מישהו שמתקשר עכשיו עם מצב X, לעומת מישהו אחר וגם איפה השדה נמצא. אני יכול להגיד מהעבודה שלי עם עולמות הסרטן, שעולם הסרטן הוא באמת מאוד מתקדם.
נכון, ומתמודדי הנפש, אנחנו רואים שם היום התקדמות, והסיפור הצבאי אנחנו גם רואים שם התקדמות. נכון. הנושא של אובדנות שקהילה, תנועת משה מובילה. אז באמת, יש כאן המון. אני גם זוכר את החוויה שלי כשקיבלתי לצורך העניין את הספר של רוני צבר על הטיפול הפליאטיבי, ואמרתי, אם זה יצא כשאימא שלי הייתה מטופלת, אני שובר את הכלים, ואז ראיתי שלא, הוא יצא ב-22 ואימא נפטרה ב-20. אז כן. באמת יש היום, השדה הוא יותר עשיר ופורה באמת הרבה בזכות העשייה. אין מקום שאנחנו הולכים, מגיעים מישהו שאנחנו מדברים איתו, שמכיר את הנושא, ולא מציין אותך בשמך ואת הארגון בתוך כל העשייה. איך את רואה את השדה הזה? תראה, קודם כל, הסיפור הוא שאנחנו בתנועה. אנחנו כל הזמן בתנועה. אחד הדברים שהכי קשים לי זה שמישהו אומר, כמו שאתה אמרת, מתי יצא הספר, זה, אומרים לי, אוי, אם הייתי יודעת שאתם קיימים, כשזה, ואז אני שואלת, בדחילו ורחימו, רגע, מתי? מתי? עכשיו, צריך להבין, הסיפור של לתת מענה לבני משפחה מטפלים לא יושב, הוא לא יכול לשבת עלינו, יש פה מסרים מקבילים מאוד מאוד חזקים. לטפל באדם חולה זה לא סיפור או ביזנס של בן אדם אחד, לא של קרגיבר אחד, גם אם הוא יותר עושה את העבודה, אלא המשימה זה לא לתת לו להחזיק את הגביע הקדוש לבד ולהגיד כל הכבוד לי, אני עושה את הכל לבד, אלא ההפך, זה קצת להראות איך ביחד, גם בדברים קטנים, אפשר לחלק ולהיות good enough caregiver, כמו good enough mother, זה בסדר גמור. אז גם העמותה, אנחנו אומרים, אוי ואבוי, אם אנחנו נצטרך לשאת על גבינו את 1.5 מיליון ישראלים שהם בני משפחה מטפלים דרך מרכז הייעוץ שלנו, כי זה בלתי אפשרי. אז גם אנחנו בעצם עובדים רק בשותפויות, בשותפויות עם עמותות אחרות. אם אלי שאל על בריאות הנפש, אז אנחנו בעצם היום, אם פונה אלינו בת משפחה מטפלת, שמטפלת בבן זוג או בילד שמתמודד נפש, או שהיא אפילו חושבת שהוא מתמודד נפש, הוא לא מאובחן ולא שום דבר. היועצת שלנו תדע, קודם כל היא עצמה, לפנות לאחת העמותות או מרכזי מילה, מרכזי יהל, משפחות בריאות הנפש, כל הגופים שמפעילים גם קווים, ולהתייעץ איתם, ולראות קודם כל האם אותה פונה פנתה גם אליהם. אם היא לא פנתה, יכול להיות שהיא לא הכירה. יכול להיות שחלק מהליווי היא תקבל דרך עמותה אחרת, וחלק היא תקבל דרכנו. זה ממש בנייה מאוד מאוד בוטיקית. אז התשובה של התנועה היא בעיניי התשובה של הרחבת המעגלים. העבודה הקשה הייתה בעצם לשכנע בתחילת הדרך שהנושא הזה הוא לא nice to have. אחד, בגלל שהוא נוגע כמעט לכל אחד מאיתנו, ויושבים פה אנשים שכנראה הם עכשיו caregivers, אבל אנחנו מסתכלים, כשאני יושבת באולם ויש בו מאות אנשים, ואני אומרת בואו, 25% מהאולם הזה הם כנראה caregivers, ובלי לדכא אף אחד, ה-75% הנותרים או שהיו או שיהיו או שיזדקקו לקרגיבר. אז זו תמונת מצב. אז כדי לשכנע שהנושא הזה צריך להיות מטופל ברמות השונות, העבודה היא באמת עם שותפויות בכל הרמות, וזאת התנועה שלנו. עכשיו, אם אתה הולך במיקרו על מרכז הייעוץ, היועצות שלנו עוברות הכשרות ועוברות היכרויות עם באמת עם כל הארגונים הנוספים שהיום יותר ויותר נותנים מענים, גם למטופל ומשפחתו. בתחילת הדרך הייתי מגיעה לעמותות חולים והייתי אומרת להם, אוקיי, ומה עושים? מה אתם עושים? אנחנו עבור המטופל ומשפחתו, וחלק באמת עבדו עם משפחתו, וחלק גם ידעו להגיד בכנות ובאומץ, אנחנו מדברים עם המשפחה לטובת המטופל או על המטופל, ולא מדברים איתו עליו. וחלק באמת מהעשייה שלנו, כאילו להכניס תוכן לכל הגופים המדהימים, גם בחברה האזרחית שמטפלים כבר באוכלוסיות האלה, להכניס תוכן למה זה אומר לדבר קרגיברית, נכון, עם בני המשפחה, לטובת
טיפול טוב יותר במטופל, לטובת שמירה על איכות חיים ועל שגרת חיים עד כמה שאפשר, גם אם היא שגרת חיים חדשה, של בת המשפחה המטפלת. כן, הרבה פעמים פגשתי את המטופלים ואמרו, הדבר שהכי כואב לי זה על בני המשפחה שלי כן, שנאלצים עכשיו לטפל בי. ובאמת נכון. יש פה איזה מר מתוק בחוויית הטיפול. אה, ואני אני אגיד על זה משהו, כי יש פה הרבה פעמים הגנות הדדיות. המטופל מגן על בן המשפחה, בן המשפחה מגן על המטופל, וחלק באמת מהמסרים שהם קלישאתיים כביכול, כי זה בסוף תקשורת. לא ללכת על ביצים, לא לפחד לדבר על דברים שאולי אתה חושב שאולי יכאיבו לצד השני. שאומרים לך מתחילת הדרך, אל תבכי לידו, תהיי חזקה. יש פה הטבעה של משהו שאומר, זה התפקיד שלך, להיות חזקה אחרת הכל מתמוטט. אבל כשמישהו אומר לך, בואי, את גם יכולה לבכות ואת יכולה לשתף אותו בכאבים שלך, הכל בסדר, זה תלוי באמת ואם את מלווה ויודעת איך לעשות את זה, אז בסוף זה סיפור של תקשורת פתוחה, גם בתוך הפחדים והחששות. והכעסים והעלבונות וכל המנעד נמצא שם. לגמרי. אה, אני חושב שאחד הדברים הראשונים שעלו בשיחות שלנו, אנחנו נגיד שמי שרוצה עוד חומרים, באתר יש מאגר ידע שלם וסדרת סרטונים שזכינו להפיק יחד, ובאמת מלווים לרגעים שונים מרגע הבשורה, דרך איך לאגד את כל המשאבים, דרך הרגעים האלה של די, אין לי כוח ואני לא יכול או יכולה יותר. יש לגמרי. לנו שם סרטונים לרגעים האלה, הוכנו כדי לראות אותם כל אחד ברגע שלו, ביחד או לבד. גם עבור מטופלים, כדי לראות איך החוויה הזאת אולי משפיעה על בני המשפחה. נכון. אבל אחד הדברים הראשונים שככה זיהינו בשיחות שלנו, ואז גם היה חיברת אותי עם חגי, זה שמתוך אותם 1.5 מיליון בני משפחה מטפלים, שוב, נכון ללפני אוקטובר 23, אה, מתוכם רבע הם בני משפחה מטפלים צעירים, כלומר, חבר'ה בגילאי 20-40, אני אגיד שאנחנו מדברים לא כל כך על גיל, כמו על משימות חיים. משימות החיים בשלב הזה זה יציאה מהצבא, חיים של אזרחות חדשה, אה, טיולים גדולים, לימודים, בניית קריירה, עצמאות, זוגיות, איך מספרים שאני caregiver כשמתחילים לצאת עם מישהו או מישהי, איך עושים את זה כשגדלתי כל החיים עם אח או אחות עם איזושהי מוגבלות, ושההורים כמובן מזדקנים כי זה טבע החיים, ואני יודע שהמשימה הזאת תעבור אליי או לא, ויש שם גם החלטות שוב, אין כאן שיפוטיות, יש כאן מציאות. והמציאות הזאת, כמו שאמרת, בוחרת בנו, אנחנו לא בוחרים בה. חוויה שהיא בהחלט מייצרת המון ענווה והתמודדות, לא משנה איך בוחרים או מתמודדים איתה, ואחר כך הרבה בדיעבד. למה, למה את חושבת שיש מקום למה שאנחנו עושים, או איך את רואה את העשייה שלנו משתלבת בתוך העולם הזה של caregivers בישראל? זה לא רק שאני חושבת, אני בטוחה. כי אני אקח תיאוריה ומעשה. בתיאוריה או במחקרים, כשהתחלתי לנסוע לכל הכנסים בעולם, אז אני אגיד שבעולם הנושא בכלל של caregivers מטופל כבר עשרות שנים. ואז הדבר שטופל יותר מאוחר זה young caregivers. אתם חיברתם את זה ועשיתם מזה young givers, שזה נהדר, זה גם קליט. זה היה young caregivers, וזה גם היה מחולק לשניים, ילדים ונוער, ואז ממש כל המענים שבמדינות האלה פותחו לתוך מערכת החינוך, לראות איך ילדים בעצם, מה הם צריכים לקבל כדי להתמודד עם מחלה קשה בתוך המשפחה כשהם ילדים. והאוכלוסייה השנייה בגודלה, באחוזים שלה, היא באמת אוכלוסיית היאנג, הצעירים, שאתגרי התפקיד שלהם בגילאים האלה הם שונים, וגם אם הם אחוזים גבוהים, הם עדיין לא במספרים כאלה גדולים כמו
שכשאנשים בגילי יושבים לדבר, כנראה שרובנו נדבר על הטיפול בהורינו. הטיפול בילדים שלנו, הרגיל, או הטיפול, או שמחת הנכדים, אבל נדבר גם על ההורים המזדקנים שלנו. מתוך השטח, לפני מספר שנים, קיבלנו פנייה אחת שממש פתחה את הלב, והחלטנו לבדוק יותר, אחד, מה קורה בעולם, שתיים, מה אפשר לעשות, מה קורה בארץ ומה אפשר לעשות, וחלק מהשיח הזה כבר התגלגל איתכם, עם שניכם, עם חגי ואיתך, ליונן, בשביל לראות איך אתם לוקחים את זה ובונים לזה סקציה ומענים מותאמים. פנה אלינו בחור שהיה סטודנט, ואימא שלו חלתה מאוד בו, הפנייה שלו הייתה ברמה של, תראו, לשמחתי או לא, אבל אין לי כל כך עם מי לדבר על זה. לשמחתם של חבריי, אני היחיד שבגיל 22, 3, מתעסק בזה שאימא שלי חולה מאוד מאוד קשה, אני הצעיר בבית, זה אומר שגם אני אמור לציפייה המשפחתית היא שאני אשאר שם בבית ואני אטפל בה, כי האחים שלי כבר נשואים וכו'. לא נסעתי לטיול לחו"ל, לטיול הגדול לחו"ל כי הייתי צריך להיות שם. התחלתי ללמוד, אני מתמרן רע מאוד בלימודים, בין אשפוז לבית, אני שם, ואין לי עם מי לדבר על זה. אין לי עם מי לדבר, זה אפילו לא היה ברמה של, אני לא יודע מה הזכויות שלי, שום דבר, זה לא היה שם. לא היה לו שום רצון פונקציונלי של להבין זכויות, אלא אמר, אני לא יודע מה לעשות עם מנעד הרגשות הזה שעובר עליי. בא לי לזרוק את התפקיד, בא לי לנסוע לחו"ל, אבל אני לא נוסע. אני בכלל פוחד שאם אני אסע, גם אמא שלי תלך לעולמה, תמות, כל הדברים האלה, ואז הקמנו קבוצת תמיכה ראשונה קטנה בזום, ואחר כך עוד אחת, ומתוך זה לאט לאט אנחנו מבינים כמה זה משמעותי. עכשיו, אם בגילאים יותר מבוגרים אנחנו מדברים על קונפליקט, עבודה, טיפול, פה אנחנו כבר רואים מיותר פניות שמגיעות אלינו על הקונפליקט של אקדמיה, טיפול, אם היום עוד יותר, אבל מאז ומתמיד לחיילים, למילואימניקים, היו מתחשבים בהם בזמן הלימודים, בזמן מבחנים וכו'. היום אנחנו מקבלים פניות מבני משפחה מטפלים שהם סטודנטים, והם אומרים, המבחן נפל על יום שאבא שלי אושפז, אני מגיש את זה, למי אני מגיש את זה בכלל? אני אומר את זה למרצה שלי, אין לה שמץ של מושג, אנחנו ככה מלווים איזה מקרה עכשיו של התמודדות כזאת. אז תקופת הגיל הזאת, אני אומרת, עם ההשלכות על זוגיות, על החלטה להביא ילדים לעולם אפילו, על הפניות הרגשית מתוך הדאגה, היא נורא נורא משמעותית, ולכן היה לנו מאוד מאוד חשוב שאתם תשבו על הבסיס הזה, על הנושא הזה, ותתמקדו בו, ובצורה, עוד פעם, בתהליכים מקבילים, נוכל לקדם אותו יחד, גם בשינוי חקיקתי, גם בעבודה מול אוניברסיטאות, מול מוסדות אקדמיים, וגם מול המענים היותר מותאמים. אני אומרת עוד פעם, אם בגילאים מבוגרים יותר אנשים הולכים לקבוצות תמיכה או רוצים קבוצות תמיכה פיזיות, פה אנחנו מתחילים לדבר על ריטריטים, אז זה המקום שבו אני רואה חיבור וצורך מאוד מאוד משמעותי, ואני מתארת לעצמי שאת השיח הזה יעלה גם מתוך הקבוצה פה, כמו שהוא עולה בכל מפגש שלנו עם צעירים, שזה באמת, כאילו, אחד, זה מרחיב את הלב, קורע את הלב ומרתק, כי יש מה לעשות. ככל שמתחילים לעבוד על האתגרים האלה מוקדם יותר, יש יותר סיכוי שנצליח לבנות שגרה חדשה, לאו דווקא שגרה טובה יותר או פחות טובה יותר, אבל שגרה חדשה שתעזור לנו להתמודד באתגרים היותר אני, מבאסים שלנו. כן, אני קורא לזה הפער.
הפער שנוצר עד שמבינים שאתה caregiver. אנחנו כאן כדי לצמצם את הפער, להבין שאתה young giver. וזה בסדר לרצות לטוס לטיול או לטוס לפסטיבל, והפחד שם, ואיך נושאים באמת את הדבר הזה. אז בשביל זה אנחנו כאן, ואנחנו גם נישאר כאן תכף, אבל אני כן רוצה לפתוח את הפורום הזה רגע לשאלות. אחרי זה אני אספר קצת יותר עלינו ומה אנחנו עושים. רחל, תאמרי את מילות הסיכום שלך, ואז אנחנו נעבור לחלק של הקבוצה, למי שרוצה להישאר איתנו. סבבה. אני שלכם. שאלות. אלי, רצית לשאול מקודם. אתה על מיוט, אז... טוב, א', תודה רבה. אני אפילו לא זוכר איך נחשפתי למפגש הזה בקבוצות רבות שכנראה אני נמצא בהן. אז האמת היא שיש לי כמה וכמה שאלות, אבל אני רוצה לדעת את המסגרת של הזמן, כי אני מנסה להבין, בעיקר אני מנסה למקד את זה. אחד, מי הלקוח שלכם? מי לקוח הקצה? אני מבין שאתם עמותה או חברה או יוזמה עמותה, או מיזם, עמותה. אני לא יודע. אוקיי. עמותה, עמותה. שנייה, לא, אחד, אני אשאל ככה. אחד, מי הלקוח שלכם? שתיים, מה אתם מציעים לו, לאותו לקוח, אם זה בן אדם פרטי, או ארגון, או מוסד אקדמי, או לא יודע מה, או תלמידים, או קרובי משפחה? זו השאלה השנייה, כאילו מה אתם מציעים לו? ושלוש, האם caregiver חייב להיות דווקא בן משפחה? אולי זה יכול להיות מישהו שהוא מהקהילה, ויש לו שכן, או מישהו שגר לידו, שהוא יודע שהמשפחה קורסת לתוך עצמה, כי יש להם מישהו במצב נפשי קשה, והמשפחה לא מתפקדת, והוא יכול להיות סוג של תומך, מלווה, מתווך, אני אעצור אותך כי וכולי. הבנתי את השאלה, ואני אתחיל מהשאלה השנייה, כי דווקא לשאלה הראשונה באמת גם סיפרתי מה אנחנו נותנים, והלקוחות שלנו הם גם בני משפחה מטפלים בעצמם, הם גם ארגונים, והם גם בעצם כל השותפים התפקידיים, כל הארגונים שעושים, שנותנים גם מענים לבני משפחה מטפלים. אנחנו עמותה ללא מטרות רווח, ניזונים... אז אתם נותנים קו חם? זה מה שהשירות שאתם נותנים, קו חם לא, לייעוץ אני רגע, ולתמיכה? אלי, אני רק אגיד, אני רגע עושה כאן, יש שני לוגוים בשני הצדדים שלי. רחל כאן מטעם בדיוק. מטעם מי? מטעם Caregivers, אור גייל, הארגון הישראלי לבני משפחה מטפלים, רואה וחולש על כל הגזרה של בני משפחה מטפלים, ללא הבדל דת, גזע, מין, גיל. גיל. אוקיי. Young Givers, כאן, אה. גילאי 20, 30 ו-40. אנחנו בוובינר של Young Givers, ולכן אני אמקד אותנו לנושא של בדיוק. צעירים וצעירות, Young Adults. אנחנו לא מתמודדים עם הילדים, מערכת החינוך לא, והכל. לא. זה ב-Caregivers. Young Givers, בדיוק. אקדמיה, מקומות עבודה יחד עם וורקר, המיזם של Caregivers, ובעצם העולם הזה של להיות צעיר, אנחנו כיום בישראל, ו-caregiver. שוב, בן משפחה מטפל עיקרי או לא, אני אגיד שמבחינה סטטוטורית מוכרים אך ורק בני משפחה. לצערנו, אני אומר, אני מכיר הרבה נכון. מקרים של חברים טובים שהם המסגרת, אתה מציין שכנים, קהילה, לגמרי. לצערנו, רחל יכולה לדבר על זה טוב ממני, זה לא מוכר. זה לא, לא, זה לא מוכר לטובת זכויות, עוד פעם. אנחנו מדברים על דברים שהם או סטטוטוריים או זה. מבחינתנו, נכון. אם מישהו יפנה לליונל, לחגי או אליי ויגיד, וזה קורה, השכנה שלי מתמודדת עם בעיה רפואית ואני זה שמלווה אותה, אנחנו נעזור לה. אם אני היא אציין, תפנה למקום העבודה, וגם אתם, אם היא תפנה למקום העבודה שלה, והיא תגיד, אני רוצה ימי מחלה, לקחת ימי מחלה לפי חוק, כי אני מלווה את חברתי, שכנתי, אז היא לא תקבל. אז בהגדרה, זאת ההגדרה. באותה הגדרה אוסטרלית, דרך אגב, שעליה אנחנו נסמכים, caregiver הוא כל אדם שמטפל באדם קרוב אחר. קרוב קין או לא, זאת אומרת קרוב משפחה או קרוב בלב, וגם לחבר קרוב יכולות להיות זכויות, בסדר? הייתה שם עוד שאלה? לא, אני חשבתי שאתם עושים גם הכשרה לאנשים שזקוקים לכלים. מה הכלים שאתם נותנים לאדם כדי שהוא יהיה
caregiver יעיל, אז, אפקטיבי, שהוא אז, לא יקרוס לתוך עצמו וכולי. טוב. אז אני תראי אשאל לנו אותך, טוב דיו. מה? אז שיהיה טוב דיו, בליווי, תראה, בליווי שהיועצות שלנו נותנות, זה לא קו חם, זה לא 144, זה ליווי מתמשך. יכולות להיות גם 10 שיחות טלפון. זאת אומרת, ההכשרה היא לא הכשרה של קורס הכשרה. הליווי הוא אחד על אחד, וכן עשינו מספר קורסים ותוכניות הכשרה, אבל זה לא הסיפור המרכזי. אוקיי. בסדר? בתוך זה אנחנו לוקחים את הגזרה של, שוב, 20, 30, 40, משימות חיים, תחילת חיים, חיים, משפחות צעירות, ומה שאנחנו מציעים כאן זה אחד, ליווי במסגרת קבוצתית. אנחנו אחרי החגים מתחילים קבוצה שנייה, אונליין. רצינו לעשות קבוצה פנים אל פנים, קיבלנו מתוך הקהל שלנו את האמירה שבנוסף לכל המשימות שיש לנו, קשה לנו לקחת גם עכשיו להגיע לאנשהו בשעה קבועה, אז אנחנו מציעים 6 מפגשים אונליין. יחד עם זה אנחנו מלווים גם במפגשים אישיים של ליווי רוחני. חוץ מזה אנחנו מציעים ליווי ועיבוד אובדן ואבל, מתוך ההבנה שחוויית ה-caregiving כ-young giver היא חוויה מעצבת חיים, שממשיכה ללוות אותנו גם אחרי שהאהובים שלנו עוברים מן העולם. והרצאות וסדנאות, חגי מוביל קבוצה בירושלים, שגם התחילה ותואץ אחרי החגים, והיום הקשר שלנו עם הקו החם הוא כאשר פונה או פונה young giver, מישהו או מישהי בגילאי 20, 30, 40, הם מופנים אלינו לקבוצות, לליווי, להרצאות, וכמו שאמרנו, החלומות גדולים ורחבים. אני רוצה לראות אם יש עוד שאלות לרחל. אני יכולה לשאול אם אני הבנתי נכון, פשוט לא התחברתי מההתחלה. אני כן, במקצוע גרונטולוגית בעמותת לב זהב, וכאן אני מבינה שפשוט הארגון עוסק בזכויות של בני משפחה מטפלים, נכון? או שמה בדיוק, כאילו? כי אני רואה שגם ההכרה. ליווי, גם בבן. הכרה, מה שרחל דיברה עליו ומה שחגי ואני חווינו על כאילו, בשרנו, הכרה של caregivers, כאילו. הכרה הכרה ותמיכה, עצמית, זה ממש recognition, לשים, סליחה, מתחיל בלדעת שזה קיים, שיש לדבר הזה שאנחנו חווים שם והוא תפקיד, כן? נכון, בעולם של אבל מדברים על האבל הדו-מסלולי, אז פה זה נכון. החיים הדו-מסלוליים, יש אותי כ-caregiver, שאני יכול לקחת את זה ולהבין את זה, ולהרגיש פחות לבד רק כשאני יודע או יודעת שיש את הדבר הזה, כי אם לא, אני פשוט מג'נגל ומנסה להחזיק את נכון, החיים, גם, ואני לא יודע. גם במחקרים, קרגיברס היה בהגדרות שונות, אני בעבר עשיתי עבודות על זה מטעם האקדמיה, זה גם היו חלקי דעות שונות לגמרי. אני חושבת שאולי בזמן אחר נוכל לפתח גם דברים כאלה. כרגע אנחנו מדברים על התפקיד ואנחנו מדברים על הכרה ותמיכה. בכותרות הכרה מאוד ותמיכה זה, וזהו. ובפועל זה גם לתת מידע, זה גם לעזור למצות זכויות, וזה גם זה בעצם לקחת את האוכלוסייה הזאת ולשים עליה זרקור, ולהגיד יש פה אוכלוסייה שהיא שקופה, מסייעת לתפקוד של המטופלים ושל מערכת הבריאות והרווחה, ולכן צריך לעזור לה, לא בגלל שהיא מסכנה, לא בגלל שהיא זה, אלא בגלל שהכוחות, כשהיא בעלת כוחות, שבן משפחה מטפל הוא בעל כוחות, זה משפיע בעצם על כל המערכת, מרמת המשפחה עד רמת החברה. caregiver בא להחליף גוף סטטוטורי שאמור לתת את השירותים האלה של מיצוי זכויות, של ידע, כי יש אנשים שזה מה שהם אמורים לעשות. יש מחלקה למיצוי זכויות בעירייה, למשל, שהם אמורים לעזור למשפחות, חולי סרטן, ביטוח לאומי, מתמודדי נפש, אמורים להצמיד להם חונך, שילווה אותם לכל אורך תהליך המיצוי הזכויות, לשלוח את הפקסים, להגיע לוועדות, לדעת מה הזכויות, מה החובות. האם זה בא במקביל ל-caregiver, במקום אני caregiver? אגיד לך, אלי, אני בתפיסת העולם שלי אף אחד לא מחליף אף אחד. בן משפחה מטפל נמצא שם, בתוקף היותו בן משפחה, בתוקף היות משפחה שעוברת טלטלה רפואית, מישהו שם חולה ומישהו לצידו נמצא שם.
מסייע לו, מנסה לתמרן, עוד לא דיברנו פה, כאילו דיברנו קצת באוויר, לא דיברנו על כלכלי, על אלמנטים כלכליים של out of pocket money שצריך להוציא לטובת זה. אז אין פה החלפה, זה לא שאם המדינה, עכשיו יש דברים שהמדינה כן צריכה לקחת על עצמה, זה לא אומר, זה כמו ששאלו אותי פעם, אבל במשפחה שיש בה עובד זר, אז אין caregiver? אז אני מחזירה את זה בשאלה. משפחה שיש בה יש, עובד בטח זר, שיש. מישהו צריך לנהל את הדבר הזה? מי שמנהל את כל העובד זר, זה בדיוק מה? הקאץ' הזה. את יודעת לדעתי שלפעמים מצלמה. לאנשים עריריים, אין להם מי ינהל את זה, ויש להם נכון, עובד זר. נכון, נכון. נכון. אז אז כאן אני אני, בתמונה. אז כאן אני אז, בתמונה. אז בדיוק בגלל זה אנחנו כאן. רחל, כן, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה. תודה רבה לכם. בעיקר תודה לכם. על הליווי והתמיכה, ואנחנו אומרים, we are accelerated by caregivers אורגייל. אנחנו מקבלים את ההאצה שלנו, ובאמת אנחנו מוצאים המון משמעות. את המשמעות הזאת אנחנו מוצאים הרבה במפגש הישיר עם בני משפחה מטפלים צעירים, ולכן החלטנו שאחרי כל וובינר כזה אנחנו נישאר כאן חבר'ה שמגדירים את עצמם, אנחנו לא מגדירים בגיל, אמרנו, נתנו איזשהו טווח, אבל כל מי שרואה ורואה את עצמו כעצמה, כ-young giver, בן או בת משפחה מטפלים צעירים, מוזמנים להישאר איתנו כרגע. רחל, אם יש משהו שאת רוצה להגיד, אני כן אאחל שנה טובה, אז זה אמן, מסע אמן. שהוא לא פשוט, וזה תמיד קשה להגיד ערב טוב או שנה טובה לבן משפחה מטפל, כי אנחנו יודעים כמה אתגר, קושי ועשייה יומיומית וכמה זה תופס מקום רגשי, שכלי ובעשייה ובאכפתיות. הלב מתרחב עם זה והלב נקרע כמו שאמרת. אז תודה שלקחת את זה ואת מובילה את זה. יש רחל... תודה שאתם לוקחים את זה קדימה. אני חושבת שהנושא, באמת, אתם גם עושים את זה כמו שצריך. באמת המשימה היא שאנשים ידעו, שאנשים לא יישארו לבד, ולא משנה באיזה מעגלים, אני אומרת להרחיב את המעגלים האלה ושנמשיך לעשות דברים טובים ביחד ושיהיו לנו בשורות טובות השנה. תודה אמן. אמן. רבה, ולכל מי שנמצא כאן, תודה רבה על תודה. ההקשבה. שהשאלה היא תודה רבה. כזאת, בעתיד אם אתם עושים כאלה וובינארים, כאילו אפשר